איך אפשר לעשות תשובה? האם ניתן לתקן את החטאים שעשינו בעבר? האם ניתן לחזור אחורה בזמן? יש לה סרטן מתקדם בעצמות. היא לא רוצה לשמוע על טיפולים. אולי אתה תוכל לעזור לה? קוראים לי יוחאי. הרב יוחאי, הילד. אני לא הולכת לחיות את החיים שלי. אני מניח שאדם יכול לפספס גם את המוות שלו. תגיד לי, אבל מה כל כך נורא בזה שהיא לא תהיה בתולה? מה זאת אומרת, מה נורא? היא שכבה עם מישהו אחר. ואז? ואז, כזה דבר חייבים מוות. איך אתה מסתובב ככה? אתה בן תורה. מה אתה עושה? איתו את רוצה להתחתן? נראה לך שהוא יפרנס אותך? על מה אתה מדבר, אבא? אני יכולה למות כל יום. התשובה היא לא. לא הייתה שאלה. אם לא תחזור בך, אתה תשרוף את כל הקשרים. זה מה שאתה רוצה? אני רוצה חיי אמת. יוחאי, המחלה חזרה. מה אתה רואה? לא מצליח לראות. לא מצליח.